המועמדים לפרס בימוי בסדרה קומית הם אורן שקדי, קופה ראשית, גורי אלפי אהרון, האחיות המוצלחות שלי, דני סירקין, סטוקהולם, מויש גולדברג, איתי וייזר, מייקל, רם נהרי, ככה זה. ופרס הבימוי בסדרה קומית הולך לרם נהרי, ככה זה. אחרי שנכשל בניסיון להתקבל לתזמורת הפילהרמונית, ביאטריץ' שער, אריסטוקרטית שמכירה את כל גדולי. לא. גרם למשפחתית מרתקת ועוצרת נשים. זה שמחה גדולה בשבילי, 15 שנים אחרי האהבה זה כואב. אני זוכה שוב לעבוד עם דנה ואסי, תודה רבה. וזה כיף גדול להיות סקיינס ביחד ולהצחיק את עצמנו, בעיקר את עצמנו, לקוות שאולי עוד מישהו גם יצחק. יוחנה נירית וכל הצוות של יולי אוגוסט, תודה גדולה, זה כיף לצאת איתכם להרפתקאות. תודה גדולה לשרק דה מאיו, אתה שותף אדיר, ולכל הצוות הנפלא שעבד איתנו על כך הזה. לכל השחקנים שהתארחו אצלנו, אתם נדיבים ונהדרים. לקובי, אופיר, נוגה ודגנית, אנשי יס אהובים על האמונה, התמיכה והחופש. לסוכנים שלי, בני וקנלר, שסובלים את ההצקות שלי, למיכל דוד ואלישה ולנהריץ והאקדמיה, תודה, זה כיף להתמוך. איתו מוכי.